יושב ראש הכנסת לשעבר, חבר הכנסת יולי אדלשטיין. ערב טוב גם לכם. תודה שאתה איתנו. בואו נתחיל עם היועמ"שית גלי בהרב מיארה. היא זו שבעצם מקבלת את ההחלטה לצאת למבצע. אנחנו רואים, אין כינוס קבינט, אין אישור של הקבינט, אישור של היועמ"שית. ואנחנו לא יודעים אם בכתב או בעל פה. דרך אגב, עד לרגע זה לא יודעים. וצריך להזכיר שב-2019 מנדלבליט לא אישר לנתניהו לצאת למבצע ללא כינוס הקבינט. איך אתה מסביר את ההבדלים? כשיא הממלכתיות, יושב ראש כנסת לשעבר, איך אתה רואה את זה? דווקא אמרת יושב ראש כנסת לשעבר, אז אני אגיד לך, אני זוכר אילו דיונים חמים היו בכנסת סביב הנושא, מי מאשר יציאה למלחמה, האם זה קבינט, האם זה הממשלה, ודאי וודאי לא ראש הממשלה ושר הביטחון. בהתחלה ניסו להסמיך אותם, לאחר מכן החזירו את זה לקבינט. ועכשיו מסתבר, כמו במינוי הרמטכ"ל, הכל מותר, אפשר לחתום, אפשר, כמו שאמרת, אולי, לא יודע, לתת אישור בעל פה, ואנחנו יוצאים למבצע צבאי. חבל. חבל, זה לא איזשהו, אתה יודע, סיכול ממוקד. זה פגיעה בממלכתיות, הרי הם טוענים שהם ממלכתיים, אתם לא ממלכתיים. זה סוג של פגיעה בממלכתיות של, כפי שאתה רואה את זה, ואתה הזכרת את הדיונים המקיפים בכנסת על החוק הזה. הסוערים והמקיפים, ודרך אגב, לא בין קואליציה לאופוזיציה. גם אני זוכר שבתוך הקואליציה אמרו אנשים, לא יכול להיות שאי שם בחדר הצדדי, ראש הממשלה ושר הביטחון יחלו. החליטו לצאת למלחמה. צריך לכנס את הקבינט. זאת הייתה הדעה הרווחת. אבל אתה חושב שבאמת צריך לכנס קבינט במצב כזה? כי יש כן חשש להדלפות לתקשורת, מה שעשוי כן לחבל בסיפור המבצעי. תשמעי, אם יש חשש להדלפות לתקשורת במצב כזה, אז צריך פשוט באמת להתחיל פה לפזר את כל המבנה. אם אנשי הקבינט, חברי הקבינט, והייתי חבר קבינט מדיני-ביטחוני, לא יודעים להתאפק ולא יודעים לשמור את הלשון כשיוצאים למלחמה או למבצע צבאי, אז אנה אנו באים. ולכן צריך לצאת מתוך הנחת יסוד שלא כולם פושעים ולא כולם מדליפים, ולפעול לפי הספר במצבים האלה. דרך אגב, לגבי הממלכתי או לא ממלכתי, אני חושב ששלושת הימים האחרונים הוכיחו עד כמה אנחנו ממלכתיים. ועד כמה אנחנו ידענו, החל מנתניהו והמשך בכל הרשימות עד לאחרון חברי הכנסת, לתת גיבוי לממשלה ולצהל ולכל כוחות הביטחון בזמן הלחימה. לא שמעת מאף אחד שיעלה לרדיו ויגיד בסגנון רן בן ברק, הם נפלו על הראש, ואף אחד לא הזכיר ליאיר לפיד את שירותו הצבאי העשיר, ואף אחד לא הזכיר להם את המחלקות הפנימיות. אנחנו נתנו גיבוי מלא, כי כשהתותחים רועמים, פוליטיקה שותקת. אז כשהתותחים רועמים, יש עוד כמה אנשים שלא שתקו. חברי כנסת ערביים, ראינו את אבו שחאדה, את איימן עודה, ראינו את אחמד טיבי. עאידה תומא סלימאן. שוב פעם, אני חוזר עוד פעם לתפקידך כיושב ראש הכנסת. יש בכלל מקום רלוונטיות הזו לשיח הזה שלהם, שדרך אגב, אם היה נאמר בארצות הברית על ידי איזה סנאטור אמריקאי, ארצות הברית הייתה גועשת ורועשת. אני אומר לך, אין מקום, ודאי לשקרים מסוג הציוץ הידוע לשמצה של טיבי על הרג ילדים חפים מפשע על ידי כוחות צהל, כשכבר כולם יודעים שצהל לא תקף באותה שעה ושהם נהרגו משיגור כושל של רקטה של הג'יהאד האיסלאמי, וחבל, אנחנו ודאי לא שמחים שילדים נהרגו, אבל מי שהרג אותם בפועל זה הג'יהאד האיסלאמי. ולכן אני אומר, אין מקום לשיח הזה, ואתה יודע, חמש פעמים אמרתם, אתה ממלכתי, אתה ממלכתי. בוא נגיד ככה, בליכוד אתה שיא הממלכתיות. תודה. אני מקווה שלא רק בליכוד, אבל אני אגיד לך, כשרצו לומר לי לפעמים, כתבים פרלמנטריים, גם אתה לפעמים מאבד עשתונות, ואיזו דוגמה נתנו, כשגברת חנין זועבי, בזמן חטיפת שלושת הנערים, אמרה שאלה שחטפו ורצחו אותם הם לא טרוריסטים, אז אמרתי להורים של הנערים, אמרתי לצערי, יש גם יצורים בכנסת שזאת דעתם. אז אמרו לי, גם אתה איבדת עשתונות, אני חוזר על זה. יש יצורים בכנסת שמסוגלים לשקר ביודעין, מסוגלים לתמוך בארגון כמו הג'יהאד האיסלאמי, ומקומם לא שם, חבר הכנסת אדלשטיין? העיקר להשמיץ את ישראל. ומקומם לא שם? אתה חושב שבית המשפט העליון שוגה בעניין הזה? ספציפית, לא כקבוצה. בוא נדבר על אחמד טיבי למשל. בוא נדבר על איימן עודה, בוא נדבר על זועבי, בוא נדבר על... אני אומר שלצערי המחזה הזה, שאנחנו נראה גם בבחירות האלה,
כשוועדת הבחירות המרכזית, גוף נבחר, גוף רלוונטי, לא, אתה יודע, ישבו כמה פרשנים ימניים באולפן והחליטו. ועדת הבחירות המרכזית פוסלת נקודתית מישהו שמביע תמיכה בטרור, מתנגד לקיומה של מדינת ישראל כמדינה יהודית דמוקרטית, לאחר מכן בג"ץ, בית המשפט העליון, מחזירים אותם, ואני שואל רק שאלה פשוטה, ושאלתי אותה גם כיושב ראש הכנסת, האם פני הפוליטיקה הישראלית היו יותר טובים אילו בזמנו היה נפסל עזמי בשארה, כידוע סייען של ארגוני טרור, או בסל רטס שהיה מבריח בתחתונים שלו את הפלאפונים למחבלים לכלא? האם החיים הפוליטיים שלנו היו נראים יותר טוב או פחות טוב עם האנשים האלה? סימן שאלה, אבל אני חושב שהצופים שלנו יודעים לתת תשובה. כשאתה רץ עכשיו בין 140 אלף מתפקדי הליכוד, אתה מרגיש שתהיה לכם רשימה טובה יותר, תהיה לכם רשימה שתוכל להחזיר את הליכוד בראשון לנובמבר לשלטון? תראה, אני לא יכול להיות בטוח לגבי מיקום שלי, אבל אני כן בטוח, וכאן... לא שאלתי על המיקום שלך, שאלתי על הנבחרת בכללותה. לכן אני אומר, בדיוק, לגבי מיקום אישי שלי לא בטוח, אבל אני אומר לך באחריות ובביטחון, תהיה רשימה מצוינת. המשימה שלנו הרי לא מטעמי אגו להצליח בפריימריז. המשימה שלנו להרכיב לפחות את הצמרת ובכלל את הרשימה כזאת, שנוכל להביא אנשים, אתה יודע, אתם מדברים על מצביעי הליכוד שנשארו בבית בסבבים הקודמים. יש תמיד, מדברים על 10 מנדטים, אתם יודעים את זה, של קולות נודדים. הם מצביעי מרכז או ימין ממלכתי, הם בציונות הדתית, הם בעולים, עם כל הציבורים האלה, למשל, אחד כמוני יודע לדבר, ולכן כשאני בתחרות הזאת, אני לא רואה בזה רק ליטוף לאגו או אמביציות אישיות. אנחנו צריכים... אתה מרגיש שאתה יודע לדבר לציבור של העולים, 35 שנה, לפני 35 שנה השתחררת אסיר ציון, לציבור של הציונות הדתית, אתה מרגיש שאתה פנים שיכול לפנות אליהם מעבר לציבור האחר? אני חושב שכן, אני אומר זה גם מניסיוני, ואני גם באמת ראיתי גם סקרים שמדברים על זה. כן, בסקר בוואלה הוא מקבל מקום די רציני, צריך לומר. כן, וגם אני מדבר על השפה מפה ולחוץ. לא, קודם כל, ודאי, שפה זה הרבה דברים. זה לא רק שפה במובן של שפה שאני יכול לפנות ברוסית ובאנגלית. לא, שפה זה המנטליות, היכולת להתחבר. אם כמעט 30 שנה גרתי ביישובים בגוש עציון, אז כנראה אני יודע איך לדבר עם הציונות הדתית, ואם 5 פעמים אמרתם ממלכתי, אז כנראה אני יודע לדבר עם הימין הממלכתי. כמה קילומטרים שחטת בחודש האחרון, חודשיים האחרונים? לא ספרתי, אבל אתה יודע, הגוף כבר קצת בצורה של כיסא של הרכב. כן. תגיד, המבצע האחרון מטריד אתכם בליכוד בעקבות, אתה יודע, המסע היחס עכשיו של לפיד ובני גנץ? של ראש הממשלה ושר הביטחון, נגיד? א', אני כבר אמרתי את זה, אנחנו באמת ממלכתיים, נותנים גיבוי. מעבר לממלכתיות. דבר נוסף, אני רוצה לומר, מבחינה צבאית אופרטיבית, הצלחה יוצאת מן הכלל. מגיע שפו ענק לצהל, לכל כוחות הביטחון. לגבי הדרג המדיני, אני אומר לך כך, יש עוד כמה פרטים שצריך פה לברר. א', אני מאוד מקווה בשביל כולנו שההתרברבות עכשיו של הג'יהאד האסלאמי, שכביכול הושגו הבנות לגבי שחרור עתידי של עצורים או אסירים של הג'יהאד ביהודה ושומרון, שזה רק התרברבות שלהם, אני לא יודע, אני מקווה שזה אכן כך. והדבר הנוסף, רק לטווח ארוך אנחנו נדע שהעניין הזה שהחמאס ישב בצד וכביכול להסתכל בתור משקיף על המתרחש, האם זה מחזק את החמאס, מחליש את החמאס, בואו לא נטעה את עצמנו לרגע. חמאס זה ארגון טרור עוד יותר מסוכן מן הג'יהאד האסלאמי ולא פרטנר לשום דבר. תודה רבה, חבר הכנסת יולי אדלשטיין, ובהצלחה ביום רביעי. נשתדל מאוד, תודה רבה לכם.